בסרטון השני שלי, כפי שאתם רואים, יש לנו כאן קוסטפטר. אני רוצה... אוקיי, יאללה, בואו נתחיל לשחק ואז אני אספר לכם על זה. אוקיי. לא בקטע שנספיק לעשות. בואו נתחיל לשחק. רלוונטית, כן? האם באמת צריך למשוך לפי פולסטאר? האם צריך ריפורטר איי-די? נתחיל עם ג'קי. טעות שלי. בוא נערוב את כולם פה, נתפח אותם, כי יש לנו את הרובד שלה. זה מצ'גע לנו, יאללה. אני מפיקה על הקרח. הופה. אני שמתי בלי. אוי, כן. גבלין, בוא נלך להילחם. כן, כמה. אומייגאד, הגעתם אותו לצחן, אומייגאד, איזה כיף לי. בוא נצח פה קולט. ג'סי. אם יהיה לך מספיק ג'סי, אתה יכול להתפרץ לכל מקום עם פתחים. אף אחד לא יכול לעצור את זה בגלל ש... אמרנו שנשים סיריאל, אבל לא נוריד את הריפורטר איי-די. מאיזושהי סיבה שהשנה את הריפורטר איי-די שם, ומה הבעיה? נעשה אנריק. נוסיף ריפורטר איי-די, אני רוצה לעשות סיריאל. אני תוהה, אפשר לשים פולסטאר, אבל לא בהכרח צריך לפרסם לפי פולסטאר. צריך לראות איך הם מתכננים למשוך, אם הם רוצים לעבור פולסטאר. שוב, אני לא... טקטיקה. יופי. הלו, הורגים אותי בכלל. רגע, הורגים אותי. לא. איזה כיף לי. לא. הקפטוסים כבר תפסו את זה, אבל יש לי את הרטיבה. כן, פרימו. לא טוב. לא, זה לא טוב. רק נסיע. הם הלכו, לא נורא. זה לא טוב, יש לי רק שתי פרימו, זה לא טוב. אני חוזרת, זה לא טוב, הם מתפרצים לכל שטח. צריך תפעול את זה. בכלל לא יודע זה אומי. זה שטח סודי. אני לא מאמין לעשות פה שטח סודי. לעצור אותו, זה אני מבין, אבל נראה לי שזה... הרבה אריון. טעות שלי הרבה אריון, כן. כל כבוד לנו, אנחנו בודקים נצחים ביחד. נכון. או לא נכון.
יאללה, בואו נפתח את זה יחד. נכון, צריכות לספר לכם. עכשיו אני הולכת על משהו. מה כסף? כסף יש לנו. אני מוכן לבזבז את הכסף שלי. יאללה, נצא לך, גולש על הגולש. יש כל התיבות עם 10% הנחה. בהתחלה הן עולות בדירוג, אבל זה אומר שכל התיבות, לא שנה איזה תיבה אני אתקוש, יעלו רק שקל מהמחיר שלהם, שקל, לא הולך לתיבה, שקל. קיבלנו חזק. כמובן שקל, פה 2 שקלים, שקל. אתה רואה כמה פה? לא שמעתי. איך אני מנצח את בי? מה? זה לא פייר. אני מתחפיצת. יש, וואלה, גבוד. אנחנו ראשון. אנחנו מקום ראשון. טוב, אנחנו מקום ראשון, אף אחד לא עקוף אותה, נכון? אנחנו ביחד נמצא לייב, אז אף אחד לא יכול לעקוף אותנו. אחד? לא, אנחנו מקום שלי. זה לא טוב, אנחנו חייבים לנצח את זה המקום. יש מקום ראשון, בשביל להיות את זה. לא רצינו... מה לעשות אורדר? שלי. אבולושן של שלי. זה למטרה, אני מסכים. שלי! בום. הנה שקבזל שלנו. כן, רגע. יכול להיות ש... תתאפסו על עצמכם. אני מוקף. לא שלי. די, אבל הייתי מוקף. די. פלק אחד ולא תעזור לי. בסוף כאילו המחליף של ריפורטר ראיתי זה הסיריאל נאמבר, לא הפרולסטר ראיתי. שאלה אם הלכנו על הפרולסטר רק כי רצינו ממנו. וגם מה? יש איזשהו חשש שביום מן הימים לא יהיה לך מזהה במרד, כאילו נגיד קונטרולר איי-די כקונספט הוא סטרינגי, הוא לא חייב להיות במרד. לא יודע כמה דיברנו על זה, כן? יכול להיות שעשיתם כבר במקומות חדשים גם קונטרולר איי-די שהוא לא, אבל בעיקרון קונטרולר איי-די הוא מבחינתי סטרינג. צריך שנייה... יש פה עניין שפשוט להיזכר, כי עשינו שם דרך, אולי אתה זוכר חלק, אני חלק, אני זוכר חלק, כאילו ביחד יש לי סוכנות
נכונה, ובסוף צריך להבין מגיא מה הוא עשה, כאילו במיז'רמנט אקסס אופטימייזרס, מה הוא עשה שם, אם הוא עשה מה שרוני ליכט עשה, הוא עשה משהו אחר. יאללה, מוכנים? יאללה, בואו נתחיל כבר. אוקיי, המפה כבר הוצבה. כל עכשיו מה שאתם רואים. מה? פשוט רק לו את הקרח, מה אתה פשוט נתן לי עוד שקל? אני מניח שזה שינויים קטנים, כן? כאילו זה... כל הדאטה נמצא לו ביד, השאלה היא... הוא די חזק. האורדר ביי... כאילו בכל מקרה כדאי שהפרוט תהיה... רציתי דמות רגילה, דמות חזקה. באחת העמודות, השאלה היא האורדר ביי, לא ישנו לו הרבה ארבריאן! בוא להתחיל לעשות פה נזק! נזק. יכולת להציג את הקריצטר. כנראה בעוד זה יותר חדש, הסרטון השני שלי בערוץ. צריך להבין מה גיא עשה שם, יכול להיות שאנחנו שם... דאוק. כל הכבוד לנו. הוא באופן תיאורטי, אתם נצחים ביחד. הוא לא אמור בכלל להכיר פורטל. כן, אנחנו נצחים יאללה, תהרגו אותו כבר, כן. אנחנו חזקים ממש שאנחנו יחד. בואו נפתח את... כן, למה לא? נראה לי אולי לא קטנה, אבל... היה! יאללה לברוח, אין לו סיכוי פה. אין לנו סיכוי! אין לנו סיכוי! ברח לי פרימו, אז ברח לה. ככה לה. בסדר, היא לא... לא. Barbarian King! עזוב אותי בסברי. טוב, תודה. בסדר, היית אותו? צריך לתקוף? די! ג'סי, תעברי להם! אני שמח שאתה אומר את זה עליי, אבל מעבר לזה. יאללה, די טוב. אני רוצה לשחק אותי. קיבלנו את הסיר. הוא מצריך... לא, הוא 200 מטורפים. כן, נכון? יאללה,
נצליח לשנות אותם, בוא נעשה תהליך אגרסיבי, ואם צריך נזרק אותו בשביל. לא, אני אומר לא, בוא נעשה תהליך ובוא נצליח להעיר אותו כדי שנוכל לשמר אותו. אני חושב שבאמת יעצת עליהם, שנהנתם. יש אנשים שזה באמת, אתה לא יכול לכמת את זה ולא יכול